שלום לכולם, כאן דור, ואנחנו בחמישה לילות אצל מוסרי. Five Nights for Tal מוסרי. בואו ניכנס למשחק. לאזורות האלה אל תתייחסו להכיל חתולים אורות מעבבים. מה, כאילו, what the fuck. אוקיי, אז בואו נעשה משחק חדש. Five Nights for Tal מוסרי. את זה אני כבר הקראתי בפרקים הקודמים. בואו נתחיל. לילה ראשון, וואו, איזו התרגשות. אני בהוד. שלום. הלו? אוקיי, יש כמה דברים שאני רוצה לומר לך בשביל להכין אותך ללילה הזה. אין פה כמה תקלות ורציתי לומר לך כמה מילים שלא יקרו בעיות. אז משום מה בשעות הלילה טל מוסרי מתנהג בצורה מוזרה מאוד. הראינו לטל את ההקלטות וטל משום מה סירב להאמין שזה הוא. טל פעם אחת כמעט נכנס אליי לחדר, אז תיזהר. תסגור את הדלת. שים לב, כשאתה סוגר את הדלת לא יהיה לך אור כי זה חדר חדש ולא יתקינו שם אור בינתיים. כן, אל תסגור את הדלת ליותר מדי זמן. פעם אחרונה שאני עשיתי את זה, אני כמעט התקשתי מהתעלת עברור. לגבי עודד מנשה, הוא פה כבר כמה שנים, עדיין לא יודעים מה קורה איתו, פשוט תרגיע אותו. טוב, היית צריך ללכת. בהצלחה. אוקיי חברים, זה היה שיחת טלפון. הנה טל פה אנחנו רואים, וזאת ג'אנה פרידר. אל תלחצו מכל הגיימפליי הזה, הוא ממש לא מפחיד התוכן, אוקיי? ואני אגיד לכם כל פעם מתי עומדים לצעוק, או מתי... פאקינג, קצת מוסרי הלך. מתי עומדים לצעוק עכשיו, אז אל תפחדו. זה לא מפחיד. הנה טל, אתם רואים? עם השם מים שלו. ושיט, דנה... לא, אוקיי, דנה ילדה טובה. או פאק. טל מוסרי. היא הבן שמותה של אמא שלך. שיט, גם ג'אנה הלכה. עודד מנשה. שכחתי ממנו. עכשיו עומדת להיות צעקה, אז אל תפחדו. אפילו לא הייתה צעקה, אוקיי. טוב חברים, אוקיי, אז פה אני טעיתי עכשיו. שכחתי להרגיע את עודד מנשה. וזה הקטע שאני הכי שונא במשחק, עם עודד מנשה. בוא נראה אם אפשר להעיף את זה בהגדרות. ויסינק, בוא נראה מה זה ויסינק. אוקיי חברים, אנחנו ננסה שוב, ניסיון 2. ניסיון 2. כרגיל. הלו? אוקיי, יש כמה דברים שאני רוצה לומר לך בשביל להכין אותך ללילה הזה. אין פה כמה תקלות ורציתי לומר לך כמה מילים שלא יקרו בעיות. אז משום מה בשעות הלילה טל מוסרי מתנהג בצורה מוזרה מאוד. הראינו לטל את ההקלטות וטל משום מה סירב להאמין שזה הוא. טל פעם אחת כמעט נכנס אליי לחדר, אז תיזהר. תסגור את הדלת. שים לב, כשאתה סוגר את הדלת לא יהיה לך אור כי זה חדר חדש ולא יתקינו שם אור בינתיים. כן, אל תסגור את הדלת ליותר מדי זמן. פעם אחרונה שאני עשיתי את זה, אני כמעט התקשתי מהתעלת עברור. לגבי עודד מנשה, הוא פה כבר כמה שנים, עדיין לא יודעים מה קורה איתו, פשוט תרגיע אותו. טוב, היית צריך ללכת. בהצלחה. אוקיי חברים, זאת הייתה שיחת טלפון שוב פעם. עודד ירוז, עכשיו נגיד, הוא לא יהיה פה, או שהוא כן. טל מוסרי ילך קודם, זהו, הלך, עכשיו הוא יגיע לפה. אתם רואים טל פה. עכשיו הוא יגיע לפה, ואז מפה לזה. מנשה. ואני שוב פעם כמעט שכחתי מעודד. אני אגיד לכם מתי תהיה צעקות. ג'אנה עוד לא הלכה. ג'אנה אני מניח עוד פנייה תלך. טל פה. אוי! what the fuck? ג'אנה וטל פה.
ג'אנה וטל פה, אוקיי. הם עדיין פה. מי הלך? טל. איפה טל? טל במשתנות! יש לך פיפי חמוד? עודד, תירגע. אוקיי, כל הכבוד לך, עודד. ג'אנה, איפה ג'אנה? פאק! איפה ג'אנה? ג'אנה! Please close the door. הנה. טל מוסריק. טל עדיין פה? אוקיי. זה המזל. מישהו עדיין פה? לא, אוקיי, בסדר. טל מוסריק. איפה ג'אנה? Where is ג'אנה? עודד? להירגע, יופי. Please close the door. בודקים במצלמות. אני ראיתי פה מישהו נשאר. עוברים על כל המצלמות. מוסרים. לא שיט! עכשיו עומדת להיות צעקה, אל תבעלו. גיים אובר. אוקיי חברים, שתי ניסיונות שכשלו, לצערי. המשחק מאוד כיף. מאוד כיף. במיוחד שאתה יודע מתי יבוא והוא כבר לא נהיה לך מפחיד. תודה רבה לכם שצפיתם בפרק הזה, וסינוסו.